שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני עומד לעשות משהו שלא נעשה מעולם, בשום מקום, בעולם. אי פעם. אף פעם זה לא נעשה. למה אני הראשון שעושה את זה? כי אני פסיכופת. אני דפקט. אל תנסו את זה בבית. יש לי פיצה עם פטריות. בצק דק. משולש של פיצה רגיל שהזמנתי. יש לי שניצל. שניצל רגיל. אני הולך לאכול פיצה עם שניצל. רבותיי וגבירותיי, שימו לב, זה פעם ראשונה שזה נעשה בהיסטוריה האנושית. אני הולך לאכול פיצה ושניצל. שני מאכלים שהם טעימים בנפרד. הרבה אנשים אכלו פיצה, הרבה אנשים אכלו שניצל. ופטריות זה תוספת טעימה. לרוב האנשים. ואני הולך לאכול את זה ביחד. זה בחיים לא נעשה הדבר הזה. פיצה עם שניצל. רבותיי וגבירותיי, אני מתרגש לקראת הביס הראשון. האם אני אמות? האם אני אקי? מה יקרה? בוא נראה, אני אתן ביס, אימאלה, אימאלה. אם אתם שומרים כשרות, אז תרשמו, יגוי, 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 סתם, אה? יאללה, בוא נאכל, אוי הברוך, אוי הברוך. כאילו פפרוני אכלתי, אז אני לא שומר כשרות. אבל פיצה עם שניצל, השניצל הזה עשוי מציפור, מתרנגולת, זה עשוי. עם ביצה, איך אפשר להרבב את זה עם, עם פיצה? זה נראה לי, יעשה לי גולו גולו בבטן, נראה לי אני לא ארגיש טוב, מה, מעניין מה יקרה. וואי, אני מתרגש. מה יקרה? יאללה, אני הולך לאכול את זה. אני הולך להביא ביס. ואותיי ואותיי, פיצה עם שניצל, זה לא נעשה מעולם, יאללה, בוא ניתן. לא טעים. לא טעים. אני לא מרגיש טוב. אל תעשו את זה אף פעם. זה מגעיל. הרי פיצה זה טעים, ושניצה זה טעים, למה זה לא טעים ביחד? זה מגיע לי! אני לא יכול... אכלתי, אכלתי ביס אחד, אני לא יכול יותר, לא רוצה, זה מגיע! אוי! אני לא חש בטוב, אלוהים אדירים, אני לא מרגיש טוב, אל תנסו את זה בבית. אני ניסיתי כדי שאתם לא תצטרכו לנסות. אוי ואבוי. אני לא אסיים את זה, זה מגעיל, זה מגעיל. אולי אני אפריד ביניהם ואוכל בנפרד? אולי אני אכין צ'יפס? נראה בפרקים הבאים של אבא קריר, הדפקט שאוכל זבל מטומטם. איכס, אל תעשו את זה בבית. לא, זה מגעיל. לא מרגיש טוב.